האורח שלנו בשטח פרטי היום הוא המוזיקאי, המוזיקולוג, המנצח, המעבד, המלחין, המורה, משה זורמן, שלום לך. שלום. פרופסור משה זורמן. הגעתי למצב שעם שרותיי הלבנות גם העניקו לי תואר פרופסור. איבדת מעל 1,000 יצירות. שירים, בוא נגיד שזה מדבר לי, כן. שירים זה יצירות. נכון. והלחנת 120. כשנעשה את מה שקוראים את האופוס נאמברס. עד עכשיו. עד עכשיו, בדיוק. אז זה כמות נגדולה, כי הגענו לגיל. אני קצת מה שקרוי בין תחומי. ולכן העולם שלי נע בין כתיבה לתיאטרון, וכתיבה לבמה, וכתיבה לאולמות הקונצרטים, ולמקהלות. בקיצור, יש עם מי לעבוד. לספר שאתה יליד 1952 בחולון. חולון. ונעבור לפרק הראשון שלנו, הילדות. בן להורים, שני הורים ניצולי שואה, עם מספרים על הידיים, שבגלל מה שקורה צוק העיתים, בעצמם לא זכו לחינוך מוזיקלי, אבל מאוד היה חשוב להם שהילדים יקבלו את זה. השריקה של אבא שלי שהיה חוזר עם העבודה, משפחה פרולטרית, הוא עבד בבית חושת דובק לסיגריות, מרחוק היינו שומעים את השריקה שלו, התחלה של הקונצ'רטו לכינור של מנדלסון. זאת אומרת, הייתה בנשמה, והוא אפילו שר במקהלת מועצת פועלי חולון. בגיל 5-6, מוישלי הקטן קיבל אקורדיון, כדי שהוא יוכיח את עצמו. והסתובבה מורה בשכונה, חלילה לא הלכנו לאיזה קונסרבטוריון, הייתה מבקר אותנו בבתים שלנו, והתחלתי בלימודי אקורדיון, ומהר מאוד הבנתי שזה לא רע. אני יושב בבית הספר, ואני המלך המסיבות, ובשבועות אני עם זר, מנגן לכולם. אחרי שנתיים הבינו שאולי צריך לקדם את העניין, ואחרי בדיקה מדוקדקת של השמיעה המוזיקלית שלי, השקיעו ההורים וקנו פסנתר. ומכאן מתחיל הסיפור. כן. אז מכאן אנחנו קופצים לפרק השני שלנו, שהוא הפעם הראשונה שלי. אז הפעם הראשונה שלי היה שעליתי על הבמה של היכל התרבות, אחרי איזה 5-6 שנות נגינה. הייתה פעם תחרות בארץ שנקראת תחרות מעריב לכישרונות צעירים. ועליתי על במת היכל התרבות וניגנתי את הווריאציות של מוצרט לפסנתר, ואפילו זכיתי במשהו לפי דעתי. זאת אומרת, בתחום הנגינה זה היה הפעם הראשונה. ואז הפעם הראשונה בנושא של הלחנה היה כנראה במסגרת הלימודים באקדמיה למוזיקה, קונצרטים של תלמידי ליאון שידלובסקי, שהיה מורה גדול ומאוד נערץ באותה תקופה. ושם התחברתי לאיזה עולם אחר לגמרי של עשייה בתחום של מוזיקה אוונגרדית בת זמננו. ומאז את התקופה ועד היום אני חי לי בין שני העולמות, מצד אחד העולם של המוזיקה הקלה והפופולרית שהייתה מקור פרנסתי הרבה שנים, והעולם של המוזיקה האומנותית. אני רוצה באמת לשאול אותך על הפיזוז הזה בין שני העולמות, כן. האם זה קשה מבחינת, לפחות איך שמסתכלים עליך, האם זה לא גורם לאורך השנים, אני מניח שהיום כבר לא, אבל לפחות אז, בתחילת הדרך, לאיזה ככה מבט משונה עליך? מבט משונה, אתה יכול אפילו להשתמש במילה מזלזל. מזלזל. כי אנשים בתחום של המוזיקה הפופולרית, באמת, בתחום של המוזיקה הרצינית, רואים בעיסוק הזה קצת איזשהו בזבוז זמן אולי, או הכישרון הגדול שלך הולך לאיבוד ביומיום. איכשהו, ככל שאני מתבגר ואני הולך, אני רואה שהנדבכים שהוספתי, בזה שישבתי עשרות ומאות שעות באולפני הקלטות, ועשיתי עיבודים לחווה אלברשטיין ואופה חזה ויורם גאון וכולי, וכתבתי שירים לתיאטרון ולבלט, איכשהו הכל נכנס לתוך הכתיבה שלי, כשאני כותב מוזיקה, מה שקורא, מקורית, וזה רק מעשיר אותה. ואני בתור מלחין, ככה, מאוד לא אוהב להסתגר במגדל שן אקדמי, מה שקרוי, תולדות חיים שלי הובילו אותי במקום נכון, שאני יכול לשלב בין העולמות. שילוב של סאונדים, היום המילה סאונד, מילת מפתח, כנראה, אתה יודע שהיום מוזיקאים לא מדברים כל כך על הרמוניה ומלודיה, מדברים על הסאונד, הסאונד. אז, איך אתה משלב סאונד בסאונד? אז, יש לי יצירה סימפונית שנקראת סוויט הגלילית, שביצעו את זה רק לפני שנה בימי המוזיקה הישראלית. בסוויט הגלילית הזאת, הפרק האחרון הוא פרק שנקרא הורה. אז א', אני משתמש בתבניות הריתמיות של ההורה, ב', אני יושב עם אקורדיון על הבמה, מוישלה חוזר אחורה, ומנגן את קטעי הסולו שלי באקורדיון שמאחורי תזמורת סימפונית. Thank you.
שילובים מהסוג הזה, אני חושב, הם מדליקים, והם לטובת כולם, בטח לטובתי, אבל גם הקהל כנראה זוכה בעניין הזה. מה זה התחל נגן לנו משהו? בסדר, אני אנגן לכם. גם זה איזה סיפור מאוד מעניין, בשלב די מוקדם בחיי, בשנות ה-20 אולי, של חיי או 30, פגשתי את לאה אברהם. לאה אברהם היא דמות מדהימה, רקדנית, זמרת, אחד ממקימי להקת ענבל המיתולוגית, והיא הציגה לי את הדבר שעלה וגדלה, שזה שירת נשות יהודי תימן, שהיא נבדלת משירת גברי תימן. נשות יהודי תימן, אנשים התערבבו בחוצות והלכו בשווקים וזה, והיא נגנה לי את זה כמו שנגנו את זה בתימן. היא שרה לי כשבידה השנייה פח נפט. אין הרמוניה, אין קצבים, יש מה שקוראו שירת המדבר. ואמרה לי, צא עם זה לדרך, כתבתי לה יצירה שאחר כך נרקדה אפילו בענבל, אז אני רוצה לנגן לכם קטע קטן שנקרא פנטזיה תימנית, שההתחלה שלו עם השיר עצמו, מיד אתה שומע את הסלסולים המזרחיים, אבל אז נכנס כל הנדבך הזה של מוזיקה קלאסית וג'אז שאני מאוד אוהב, וחיפושים בהרמוניה מעניינת, ואז פתאום זה הופך להיות קטע, ופסנתר שלא היה להם בסנעה משום מה, פסנתר כנף. אז כל הדבר הזה לוקח אותי מקום תוכל. אז אני רוצה שתשמעו קטע מתוך יצירה יותר גדולה, קטע נקרא פנטזיה תימנית. פנטזיה תימנית, תיגש לפסנתר. מאוד. תודה. הפרק הבא שלנו הוא ההשראה שלי. מסתבר שגרסה דיינקותה עובדת מצוין. מה זה הזיכרונות הכי גדולים שלי מהילדות, שאני חוזר מהתיכון, ואמא כרגיל עם רדיו פתוח במטבח, תוך כדי הכנת ארוחה, והיא שומעת את Come Together של הביטלס. Come Together. ואני אומר, לא יכול להיות. דבר כזה לא היה עוד. הקצב הפנימי והריתמוס וזה, מדליק לגמרי. מצד שני, שנה, שנתיים אחרי זה, אני פותח בעצמי כבר את הרדיו, ושומע את להקת Blood, Sweat and Tears, דם יזע ודמעות. והשילוב המופלא הזה, קראו לזה אז פיוז'ן, בין רוק ובין ג'אז, הכוח שיש לעולמות האלה להיפגש עם מוזיקאים שהם קלאסיים, אני אהבתי נורא את, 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 את המוזיקה מהסוג הזה. מצד שני, מצד שלישי, כבר אתה מגיע לאקדמיה, ופתאום ההורים שלך משמיעים לך מוזיקה של פנדרצקי, ומוזיקה של ליוצ'יאנו בריו, ואתה אומר, וואו, יש גם עולם כזה. בקיצור, כמו שאתה רואה, הרעיון המרכזי שלי הוא
לעשות איזה מין קליידוסקופ של כל מה שעכשיו דיברתי עליו, וכולל כמובן, הכי חשוב, אם אתם שואל אותי, שירים ישראלים. שירים ישראלים, זמר עברי, אבל זמר העברי מהתקופה שאני גדלתי בה, שבה הסאונד של התרנגולים לדוגמה, או שירי סשה ארגוב, או אריק איינשטיין בתחילת דרכו, הלהקות הצבאיות, קסם גדול. ועם היכולות הטכניות שרכשתי במשך השנים, כי מה ההבדל בין להלחין פזמון ולהלחין יצירה סימפונית, נקודת ההתחלה אולי יכולה להיות די זהה, איזה מין זיק שידליק את זה. מה אתה עושה אחר כך 10 דקות עם החומר הזה, זה אני חושב ההבדל בין מלחין, מה שקרוי רציני, ובין כותב שירים שיכול להיות גאון שבגאונים, אבל תגיד לו, נו, בוא תפתח את זה, תעשה מזה אחר כך איזושהי יצירה גדולה עם רבת משתתפים, הוא לא ידע, הוא יגיד מראש, זה אתה תעשה. פרק הבא שלנו, מה מעצבן אותך? בדרך כלל אני לא בן אדם עצבני, יעידו כל מכריי. הדבר שמעצבן אותי זה אולי מוזיקה שהופכת להיות רעש רקע. כי אתה מיד, מה אתה עושה? אני לא הייתי יכול לדבר איתך עכשיו אם היית משמיע לי מאחורה, איך קוראים לזה אצלכם ברדיו? אנדר. אנדר, איזושהי מוזיקה שרצה, שאני לא יודע למה, אבל בכל התוכניות מלל יש איזה אנדר, הם נורא מפחדים מאיזה שקט מאחורה. האנדר הזה, אני לא יכול לשמוע על מה אתה מדבר. אבל תשמע, זה גם במעליות. בדיוק. זה גם בלובי של בית מלון. זה מילא, אני יושב במלון, שותה קפה, לא בעיה. אבל שאני צריך גם לדבר עם מישהו, או לעשות משהו, ומאחורה מתנגן, אני מיד מנתח את זה באופן מוזיקלי. עכשיו מנגן הבאס, איזה צילים, פה, דו, סול, והרמוניה מתאימה לבאס או לא מתאימה לבאס. אז זה מתחיל להיות תהליך יצירתי של מה שקורה, אמרת מוזיקולוג קצת, אז אני מיד חוקר, לא יכול לדבר איתך, שברקע מוזיקת רקע. מה מרגש אותך? או... בתור מוזיקאי מרגשים אותי הרבה דברים נפלאים. קודם כל, הכי מרגש, מלודיה יפה. מנגינה, שקצת אנחנו איבדנו בעשורים האחרונים, ואנחנו בעולם של בייס אנד דראם, הופעות היום של להקות רוק או R&B וכו', ואתה מנגינה לא שומע במיוחד, אז מה מרגש אותי? מנגינה. וכשמנגינה יפה פוגשת זמר גדול, אני לא צריך שום דבר יותר מזה, מיד הדמעות שוטפות את העיניים וכו'. שברברה סטרייסנד שרה שיר. הציל הראשון שהיא שרה, מיד זהו, אני שבוי לנצח. יש לך חלום? החלום להיות זונדהיים, סטיבן זונדהיים, זה החלום, להיות סטיבן זונדהיים הישראלי, שמצד אחד הוא גאון של במה וטקסט, מצד שני הוא גם מוזיקאי שלא מוותר על התחכום הכי גדול. תשכחו, הוא לא כותב שלאגרים, נכון. הוא לא כותב פנטום האופרה עם 7,000 הופעות, הוא כותב סוויני טוד, מדהים. בקיצור, אם ייתנו לי את הצ'אנס להיות סטיבן זונדהיים, אני קונה. משה זורמן במילותיו שלו הוא? מוזיקאי, בחור שאוהב מוזיקה, שאוהב משפחה, שגידל משפחה מאוד מוזיקלית עם בן כנר ובת בקנר. ואישה שהיא אסטרית בלצן. ואישה שילדת בלצן, ש... בשלב מסוים זוהרה אפילו מהמעמת זוהרי, וכשמצלצלים אלינו הביתה ואני מרים את הטלפון, אומרים מר בלצן, ואני אומר כן ולא מתקן את אף אחד. אין שום בעיה. משה זורמן, תודה רבה לך. תודה לכם שהזמנתם אותי להתראות.